אוקיי, בוא נראה מה יש לנו כאן. תדרוך משימות ב-19 בינואר 2023, רכב הרוס, פיגועי התאבדות, TTP זה בפקיסטן, הטליבן של פקיסטן, בהייבר בפקיסטן של שוטרים, בלה בלה. התמונה אינה מהאירוע, אוקיי? האמת את ההצהרה הזאת, סבבה. אז זאת התמונה אני מניח, כן, זה אמור להיות קל. אוקיי, מה יש לנו כאן? טוב, אני רואה שכתוב כאן 27 באוגוסט 2006, אז זה לא יכול להיות מינואר 2023. בואו נראה, אולי זה לפחות מפקיסטן. מקור אמין, הנה מקור אמין אני רואה כאן, אחד. הכתבה הזאת פורסמה בפברואר 26, 2008, בואו נראה אם יש כאן את התמונה הזאת. אני רואה שמדברים כאן על עיראק. הנה, זאת התמונה הזאת. אופס, אוקיי. כתוב 2006, עיראק, הנה. אוקיי. זהו, זה כל מה שצריך לדעת. זה מ-2006 בעיראק ולא ב-23 בפקיסטן.